כשהייתי בן חמש, היו לי אז שנים טובות. היו לי אז שנים טובות של מצור וקרבות, הכל לי זכור, מלחמת שחרור. שיירות פרצו לעיר, it was a very good year. בגיל 15 היו לי אז שנים טובות, היו לי שוב שנים טובות ושוב פעם קרבות של דם ושל אש, מלחמת קדש. אני עוד צעיר, it was a very good year. בגיל 26 היו לי אז שנים טובות, היו לי אז שנים טובות ושוב פעם קרבות, תותחים רועמים, מלחמת ששת ימים של שריון ושל חיר. It was a very good year. בגיל 30 וקצת היו לי שוב שנים טובות, היו לי שוב שנים טובות ושוב פעם קרבות, אותו הסיפור, מלחמת כיפור, מציר וקיים. It was a very good deal. בין 40 וקצת היו לי אז שנים טובות, היו שנים טובות המון, בבוץ בלבנון, ואיך שהזמן רץ, במלחמת המפרץ, שברחנו מן העיר, וזה ברגודי. עכשיו שאני בן לחשוב, וכבר מגיע הסתיו, אני שואל איזה קרב יגיע עכשיו, או אולי השלום יגיע פתאום, ונוכל כבר לשיר, it is a very good year. תודה רבה.